שלום וברכה. בתשעת הימים אדם קונה בית, רוצה להיכנס בבית חדש או דירה שכורה, אז באמת לכתחילה לא נכנסים לבית חדש בתשעת הימים. כמו שלא עוסקים בבניין או בשיפוצים בתשעת הימים, גם לא נכנסים לגור. אבל לפעמים יש בעיות שהאדם אין לו איפה למצות, הוא יוצא מהדירה שלו, או היה לו נזק, הוא צריך להיכנס לבית שלו מוקדם יותר. כל מיני בעיות כאלו, אז אפשר להיכנס לדור בבית חדש, הן כקנייה, הן כסחורה דירה. לכתחילה, אם אדם יכול להמתין, ימתין. יעברו ימי הזעם, תשעת הימים, עד מראש חודש אב עד תשעה באב, ואז אחר תשעה באב, אם ירצה השם, ייכנס לביתו החדש. אבל לפעמים יש חוזים שנחתמו, הפסדי ממון, נזקים, כל מיני בעיות שאדם נתקל בהם. לא יפחד להיכנס ולא ירתע, ייקח את הציוד, ייקח את המשפחה היקרה ויכנסו לתוך הבית, הן בית קניין, קנוי חדש, והן בית שהוא סחור לגור בו. יכול רק לכתחילה, אם יכול להמתין, אז ימתין. כל טוב, שלום וברכה.